כל הצמא וכל המים, הפטרה של אתמול, אוי, אוי זה לא אוי במובן של בכי, אוי זה קריאה, אוי כל צמא נוחו למים. ובוודאי, אלא מה? לא ילך למים. אין מים אלא תורה. זה דרש או זה פשט? זה לא משתנה. זה תורה וזה תורה. אבל זה פשט. כי כתוב בהמשך, הטו אוזניכם ולכו אליי, שימו ותחי נפשכם. אם כן, זה הפשט. שמי שצמא, ילך ללמוד תורה. ואשר אין לו כסף, לכו שברו ויכולו, ולכו שברו בלא כסף ובלא מחיר יין וחלב. אתה לא חייב לשלם. רגע, אבל כל צמא לא אוכל המים. ומי שלא צמא? תשובה. כל אדם, אדם עלי אדמות הוא צמא. נעזוב את הגויים. אדם ישראל. הוא צמא. עיין מאמר של הרב קוק, סימון לאל חי. התינוק הוא צמא. כי הנשמה באה מריבונו של עולם, והנשמה מתגעגעת אל ריבונו של עולם. לכן כל אדם הוא צמא. מי שלא מבין שהוא צמא לתורה, אז הוא ממלא את הצמאון שלו בכל מיני אבלים, אבל זה לא ממלא את הצמאון, וזה גם עולה כסף. הוא רוצה אלכוהול וסמים, עולה כסף, פלוס בית סוהר. הוא רוצה ללכת לקולנוע, עולה כסף. לימוד תורה, זה חינם. משה רבינו, חינם. הוא לא אמר מתן תורה, אנא לשלם 10 שקלים, חינם. מה אני בחינם? אף אתם בחינם. אדם לומד בישיבה, זה חינם, אבל הוא משלם. הוא משלם על האוכל ועל החשמל ועל המיטה. מה שהוא משלם על האוכל זה יותר זול ממה שהוא אוכל בבית. איך זה עושים את הנס הזה? אורי זיסק. על כל פנים, חינם. אז איך הרמי מקבלים כסף? זה נקרא שכר בטלה. אם לא היה מקבל כסף מהישיבה, הוא צריך לאכול, היה עוזב את הישיבה. מה נעשה? מהנדס חשמל, יועץ כלכלי. הוא לא עושה, מגיע לו משכורת. שכר בטלה. ככה כתוב הראשונים, וגם הרמב"ם כותב את זה. לא בהלכות תלמוד תורה במקומות אחרים, וגם רבין אברהם בן הרמב״ם, זה שכר בטלה. כמו שבגמרא היה רב אחד, קרנה, שהיה מתפרנס משיבת מים. אמרו לו, אתה מוכן לבוא לדון דין תורה? אמר, כן. שעה, תשלמו לי, תדלו מים במקומי, או תשלמו לי מה שהייתי מרוויח. שעה לדלות מים. זה שכר בטלה. כן, התורה היא חינם. והיא ממלאה את הצמאון של האדם. אוי, כל צמא לכו למים, ואשר אין לו כסף, לכו שברו ואכלו, ולכו שברו ולא כסף, ולכו מחיר יין וחלב. אדם רוצה לשתות יין, כשהוא שותה אלכוהול, זה נותן לו הרגשה שזה ממלא את צמאונו, אז צריך לשלם. וגם חלב,
מותר לשתות חלב, אבל זה עולה כסף. ולעומת זאת, למה תשקלו כסף ולא לחם, והגיעכם ולא לשובעה? אם אתה מחלק כספך על דברים אחרים, זה לא מרווה אותך. זה אתה משלם ולא לחם, והגיעכם ולא לשובעה. אתה קונה יין, אתה קונה סרטים, אתה קונה טיולים בדרום אמריקה. אתה לא סביר. זה לא לחם, זה לא מזון. אז זה אסור. לא אמרנו, זה אסור, זה הנושא שלנו. זה הנאה. שילת ישרים, סוף פרק א', הנאה היא צורך. כמה? כמה שצריך. אי אפשר לאכול. אוכל לא טעים. אפשר? כן, אפשר. זה לא מדרגה שלה. צריך שיהיה טעים. לכן, אבל כל ההנאות של העולם הזה, הם לא לחם. הם לא... אתה משלם ומשלם, ולא ממלא את הצמאון. ולכן, מה הפתרון? שמעו שמוע אליי, ויאכלו טוב. ותתענג בדשן נפשכם. תשמעו מה שאני מלמד. השם, ישירות, תורה, נביאים, כתובים, חכמים, תורה בשכתב, תורה בשבעל פה. ואז תמלא את צמאונך, ואתה תתענג. רמח"ל, מסילת ישרים, תחילת פרק א', האדם נברא בעולם כדי להתענג אל השם. אמרו חכמים, תסתכלו מסילת ישרים ומקורות, אין מקורות איפה שאמרו חכמים. אז מה זה צריך להיות? זה אצל חכמי הרזים. בספר הקלח, קלח, מאה קלח, 138 פתרי חוכמה של הרמח"ל, בהתחלה הוא אומר, ההתענגות על השם, איפה זה כתוב? אצל חז"ל? כתוב בזוהר. אבל מאיפה הזוהר לומד את זה? ייחוד השם. מה שהשם מאמין, שהשם, אדם מאמין שהשם אחד, הוא מתנהג בהתאם לכך, ולומד בהתאם לכך, וכל השאר לא קיים, הוא מתענג. זה המקור. בעצם, זה כתוב פה. בואו אליי, ואז תתענגו. לא צריך חז"ל. מה, והרמח"ל לא למד ישעיהו פרק נ"ה בהפטרה של נוח? הוא למד. אבל אפשר להתעקש. אגב, איפה כתוב בסידור שהעונג, העושר של האדם זה ייחוד השם? אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה ירושתנו וכולו, מתי? שאנו משכימים ומעריבים בתי כנסיות, בתי מדרשות, ומה אומרים? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. לומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד זה העושר הכי גדול של האדם. איפה זה כתוב? בספר התניא. מה אני אצטרך ספר התניא? יש לי חומש, יש לי סידור. כן, יש לך סידור, אבל בלי ספר התניא לא היית שם לב שזה מה שכתוב בסידור. למה? לא יודע למה. כי אתה לא שם לב.
אם כן, אפשר לקרוא לזה ריווי הצימאון לשם, אפשר לקרוא לזה להתענג על השם, אפשר לקרוא לזה להתענג בדשן נפשכם, אפשר לקרוא לזה עושר, אפשר לקרוא לזה בהרבה שמות, אפשר לקרוא לזה חיים עם משמעות, שאתם רוצים. עטו אוזניכם ולכו אליי, שימו ותחי נפשכם. זה מי ששומע אל השם הוא מתמלא חיות, הוא חי. אפשר לקרוא לזה חי, אפשר לקרוא לזה להתענג, הוא חי. והכרתה לכם ברית עולם, חסדי דוד הנאמנים. אנחנו עוברים לנושא אחר, חסדי דוד הנאמנים, ברית עולם, הן עד לאומים, נתתיו, נגיד מצווה לאומים, הן גוי לא תדע, תקחה, וזה, זה הקרנה על הגויים. קודם אנחנו, ומתוך כך, זה גם יתפשט, ברוך השם, אל הגויים. כלומר, השאלה המפורסמת, אני רוצה להרגיש את השם. אני לא מרגיש את השם. איך מרגישים את השם? איך מרגישים את השם? הנה פה כתוב מרגישים. אפשר לקרוא לזה בשמות שונים. להתענג, לחיות, להרגיש. מרגיש את השם. יש דרך קצרה להרגיש את השם. חסדי דוד הנאמנים. תהילים. מוזכר הרבה במסילת ישרים. תהילים. יש תשובת הנדב יהודה. קוף מם א', נדב יהודה קמה, אורח חיים למדל. והוא דן על תיקון, תשובה וכולו. וידבק מאוד בשירות ותשבחות של דוד המלך. עליו השלום, שזה דבר גדול להלהיב בלב האדם אהבת הבורא יתברך ברור שמו. אבל שר תפילות ותחנונים אשר חדשים מקרוב דורות מעוטים לפני דורנו ירחק מהם, ובאתר דלעול ירקה לעול בשרה וקברה, הם שירותיו של דוד שבוודאי מועילים. לא צריך להמציא ולכתוב כל מיני שירים. שירים שכתבו דורות אלה, דורות אלה זה לפני נדב יהודה, לא צריך. אפשר, זה בסדר, אבל זה לא תהילים. במקום לאכול ירק תאכל בשר. מה, זה אסור להיות צמחוני? אם אדם הוא רק אוכל ירק, זה לא טוב. ירק, חיטה, אגוזים, אי אפשר רק ירק. בשר, זה בסדר. בשר זה מזין. האדם, לפני שנולדתם, הוא לא אכל בשר. איפה ימצא בשר? איפה הוא מה? יתפוס אריה, אריה יאכל אותו. אז הוא אכל ירק. והיה כזה מסכן. אחר כך היה לו רעיון, אכל נבלות. זה בשר. אדם גם על זה צריך לריב,
כי הרבה בהמות מתאבלות על הנבלות, אבל מצאו נבלות. ראשון תפסו. אז, אבל לא תמיד מוצאים. אחר כך עסקו בצייד, נמרון, יש צייד, ואז אכלו הרבה בשר, ואז המוח גדל, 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 גדל. המוח כדי לגדול, הוא צריך מזון. אז אתה אוכל ירקה, במקום ביסרה וקברי, נו באמת. האם אני בארוחת צהריים אכלתי בשר? לא. אז מה אתה חוקק על הגמרא? לא. אכלתי דברים אחרים טובים, סלט ירקות שיש שם כל מיני דברים, סלט מבושל, לא יודע איך קוראים לזה. ריבם אבטיח, זה לא. זה בסדר. אם כן, אין כמו ספר תהילים. כתוב בספר שכחתי איזה? כן, אני זוכר איזה. זה שהזכרתי, השרף, ששלמה המלך בנה את השכל של עם ישראל, ודוד בנה את הרגש של עם ישראל. כי לפני שלמה המלך, לא הצלחנו להבין, לא מדבר על גאונים וזה, אנשים פשוטים, איזן וחיקר, משלים הרבה, זה שלמה המלך, השכל של התורה, ודוד הרגש של התורה. אז זה קיצור דרך, אבל יש דרך ארוכה יותר ברורה, אומר מסילת ישרים, שם בפרק א', איך אדם מגיע להתענג על השם? תורה ומצוות. ברור. לאט לאט, מתענג ומתענג. אבל אני מקיים תורה ומצוות, אני לא מתענג. כי אתה לא נורמלי. כי רמב"ם, שמה פרקים פרק ב', החולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר. נותנים לו אוכל נורמלי, לא טעים. נותנים לו זבל, טעים. הוא חולה. אז יש חולה גוף, ויש חולה רוחני. הוא לא טועם. פסקה באורות התורה ובאורות התשובה, אותה פסקה. מיעוט, נעימות, מתיקות התורה. באה מפני פגם בטבע הישראלי. ומה הפתרון? לעשות תשובה שמכוונת להחזיר את הטבע הישראלי. אם אדם צם 5 ימים, הוא כבר לא רעב. צמא כן. רעב הוא לא רעב. הגוף מסתגל, הוא לא רעב. אז הוא חושב, האידיוט הזה, שאפשר לא לאכול. אז ממה הוא ייזון? ממים ומאוויר. תיאוריות של מטומטמים, שחלק מתו בגלל זה, חלק חלו בגלל זה, וחלק הרוויחו כסף בגלל זה, כי הם לימדו את השיטה. או ישבו וצמו, אבל לא ידעו שבשירותים הוא מחביא אוכל. אז גם הוא הרוויח הרבה כסף. הצד השווה שבהם זה צד לא שווה שבהם, כולם לא שווים. צריך לאכול. זה נכון, הוא לא אוכל כמה ימים, הוא לא רעב. יום אחד שפכו את דמי, הרבה, בבית החולים, בניתוח, זה בסדר. אז צדיקים אמרו לי, איבדת הרבה דם, אתה צריך לייצר דם. איך אני ייצר דם? כדוריות אדומות. איך אני ייצר דם? אתה אוכל ברזל. אין הכוונה מסמרים שיש שם. אוכל ברזל. אבל אני לא רעב. אתה לא רעב כי אין לך ברזל. אמרתי, זה לא הגיוני.
אמרו לי, אתה רוצה להבריא או לדבר אם זה הגיוני או לא? זאת אומרת, הגוף נגנב לו הרבה דם, ואז הוא משכנע את עצמו, לא, לא צריך, לא צריך. זה מנגנון הגנה. הלכתי, חיפשתי איפה יש הרבה ברזל. סטייק. קניתי סטייק בסטייקיאדה, לקח לי שבוע לגמור אותו. אמרתי, ככה זה לא יהיה. שני, תירס. תירס, אפשר, אכלתי תירס. ומאז, אתם רואים, השמנתי, לא כסיתי ואביתי, רק השמנתי. זה הגוף. יש לו מנגנוני הגנה, וגם הנשמה. אז מה שאדם, הוא לא מקבל מזון של תורה, או גוי, מזון של ישיבה מצוות בני נוער, הוא מרגיש טוב, זה בגלל שהוא חולה. אבל קודם אמרת שהוא צמא. ואם הוא נורמלי, הוא צמא. אם הוא כבר לא צמא, מצבו רב אמר. כמו אדם שפיתח התמכרות, והוא לא יכול לחדול. אם הוא חודל, הוא מרגיש מפוצץ. וגם כשהוא לוקח, הוא מרגיש מפוצץ. אז הוא בוחר בין שני פיצוצים. סיכום, כל הצמא לא יכול לבית. איך אפשר לעורר צמא? קוראים לזה שיטת הסבתא. תאכל. לא רוצה. תאכל. לא טעים. תאכל טיפה. בשביל סבתא, ככה אומרים. כפית בשביל סבתא. טוב, כפית בשביל סבתא. אוכל דונות. כלומר, צריך לתת לו לטעום. טעמו וראו כי טוב השם. תן לו משהו טעים, הוא ניתן. לכפות תורה בעמוד? מה, ל? לכפות. לא לכפות. לכפות זה לא טעים. צריך בצורה, אי אפשר לראות, שהוא יאהב. איך הוא יאהב? איך תשים לו? תדבר איתו. תגיד לו, אתה רוצה לשמוע דבר מעניין? כן, זה לא מעניין. אבל זה באמת מעניין. יש לך עוד כאלה? הלך, הרב. שכחתי שמו. עודי וולנסקי. תל אביב. בית ספר חילוני. עם הספר שלו. איך קוראים הספר? אבן ישראל. מה? אבן ישראל. חבר'ה ראו בחצר, משחקים. אחד מוזר עם זקן. מה אתה רוצה? חבר'ה, אתם רוצים לשמוע משהו? תגיד. קורא מהספר. מתאספים, מתאספים, מקשיבים, מקשיבים. תבוא עוד פעם. אתם רואים? זה טעים. לאנשים החילונים. לא חושב שהבינו את הכל. גם אני לא מבין את הכל. אבל זה טעים. זה עולם אחר. למה שהם רגילים. אז מי שלא צמא, צריך לעורר את הצמא. משל, הוא לא רעב, יתחיל לאכול קצת תירס, יהיה יותר רעב, לחלות יותר תירס, זה בסדר, יהיה שמן. טוב, עד כאן תורת הצמאון. שכחתי לומר משהו. לימוד תורה זה חינם. הבעיה היא שמי שמוכר לנו אוכל, הוא לא יודע. וגם החשמל, הוא לא יודע. וגם המים, הוא לא יודע. וגם ציוד, הוא לא יודע. חבל. היו באים לשיעור הזה, היו יודעים. לכן, מי שמכיר, מי שהוא עשיר, שלא יודע מה לעשות עם הכסף שלו. יש עשיר אחד באמריקה שאחרתי שמו. אילון מאסק. יש לו 210 מיליארד דולר. עם זה יש לו
אוכל לארוחת בוקר. אז יש עשירים, אם אתם מכירים עשירים, שכנים, משפחה, וזה, תדברו איתם. כל תלמיד יביא מיליארד דולר, זה טוב. מי שכבד ולא יכול, זה חצי מיליארד דולר. אם אתם מכירים, תביאו כסף או תגידו לראשי הישיבה שאתם מכירים אדם שאתם ממליצים שידבר איתו. כי אנחנו כרגע חסרים כסף. לא כל כך, כי אני רואה נשאר אוכל. אם אתה לא גומר את זה, הערב לא תקבל כלום. טוב. בסדר.